קוראים לנו אביתר ואיתמר ואנחנו בניסוי מספר 1, כפפה בלחץ. אז מה צריך בניסוי? חומץ, כף סודה לשתייה, כוס שקופה ריקה וכפפה רגויה. בואו נתחיל. אנחנו שמים חצי כוס חומץ בערך. עכשיו אנחנו שמים סודה לשתייה, כף סודה לשתייה בתוך הכפפה. חיטה תחזיק את הכפפה. עכשיו אנחנו שמים סודה לשתייה על הכף בתוך הכפפה כדי שנוכל לנפח את הכפפה. עכשיו אנחנו שמים את הכפפה על הכוס. הוא שם עכשיו את הגומייה. ועכשיו אני שופך את כל הסודה לשתייה שהיה, ככה, כל הסודה לשתייה נשפכת. וכשאנחנו רוצים, היא מתנפחת, כולם להסתכל, היא מתנפחת. ואז היא מתמלאת. אתם ראיתם ילדים? זה היה הסרטון הראשון, ועכשיו זה יורד למטה. רוצה לשתות? יאללה.